לצפון. הלכנו להוריד את הסמרטוט המכוער הזה של המדינה שאינה קיימת. גועל נפש. חיים בינינו, לא יאומן. זה פשוט היה פאקינג מוקש או משהו. אני לא מאמינה. לצפון. הלכנו להוריד את הסמרטוט המכוער הזה של המדינה שאינה קיימת. גועל נפש. חיים בינינו, לא יאומן. זה פשוט היה פאקינג מוקש או משהו. אני לא מאמינה.